מול הים. כתבה ריקי זקן. רציתי לכתוב על היום שלי שם. יום אחד שישבתי מול הים. השקט צער, הגלים נגנו, יחד הפלגנו על דמיוני. זה היה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. כולם בורחים, אני בוחר לשבת. להפליג עם השמש בשקט. באותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, החליטה פרה ועברה. עצרה. לידי התיישבה. ישבנו מול הים, אני ופרה. השקט צער. הגלים נגנו, יחד הפלגנו, על דמיוני. ובאותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, עבר לו חתול נחמד. עצר, ראה את הפרה, אותי גם ראה, והתיישב. אני ופרה שעברה וחתול נחמד ביום מיוחד. רק ישבנו מול הים. זה היה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. ישבנו אנו, ומילה לא אמרנו. רציתי לכתוב על היום שלי שם. איך הוא היה מושלם?